יאללה, התחלתי. יאללה חבר'ה. יאללה מוטי, אני מצלם. אתה מוזמן לקפוץ. וואי, תראה כמה דגים עליה. מה, אתה דפוק? טוב שלא עשיתי את זה. תקשיבו, אני חייבת לקרוא, אבל תקראו על העיתון של העניין של יאללה, פיצו. יאללה. איך ההרגשה? אני אצלם אותך. יאללה ברחשי. בטח שתקפוץ, מה אתה דפוק? מוטי, תחזיק לי. יאללה ברחש. נו! מוטי, זה לא מפחיד. לא, מטומטם. יאללה, ביי. קפוץ. מוטי. אם אתה לא קופץ אני בועט בך. אז תקפוץ. מוטי. יאללה ברחש. ברחה. אל תהיה הומו. נו, בשביל התמונה, נו. ברחה, זה ממש לא מפחיד, זה לא מסוכן, ברחה. יאללה, ספור עד 3 ותקפוץ. ברחה, אומץ, נו. ברחה, אומץ. אל תקפוץ ראש, תקפוץ רגיל. זה לא מפחיד בכלל, תקפוץ. באמת, אני הייתי עושה את זה עם הדגים. אתה לא בא? לאן אתה בא מוטי? למה? מה זה? נראה לי אני ארד משם. חבל. חוויה.